טוב רבו ישראל בעזר השם, היום יהיה דף נון, אנחנו מתחילים בדף מ"ט עמוד ב' למטה. אומרת הגימורה, בוא ישראל, אומרת הגימורה, אומרת הגימורה, אומר לי, אומר רובה, שם מסמיני דרב נחמן תרתי. שמענו מרב נחמן שתי דברים, חמצה ובר חמצה. מה זה חמצה ובר חמצה? אחד סוטים ואחד לא סוטים. אבל לא ידענה, היי מיניו, מה זה חמצה ומה זה בר חמצה. רבונה בר חיננה ורבונה ברי דרב נחמן אומר בר חמצה סוטים, חמצה לא סוטים. איך אני אדע מה הסימן? אומר רב תיבות סימונוך יפה כוח הבן מכוח האב. לכן בר חמצה זה הבן של החמצה, הוא סותם את החור, אבל החילב שקוראים לו חמצה זה לא סותם. מה זה חמצה? מה זה בר חמצה? היי חמצה והי בר חמצה תושמע דאמר רב נחמן אינו מיכל אחלי. מי זה אינו? אומר רב נחמן. רב נחמן גר איפה? בבובל. הוא אמר אינו הם, מי זה הם? בני ארץ ישראל אוכלים את זה, כן? אבל ידידן אנחנו בני בבל מסתם נמי לוי סוטים. אומר רש"י ביטמיה, כן? אצלנו נכון שאנחנו לא אוכלים את זה, אבל מה, זה לא סותם? לסתום את זה בקטע אסתום. השאלה אם לאכול את זה, נכון שנהגנו לא לאכול את זה, אבל זה לא אומר שזה לא סותם. אומרת הגמורה דאקשתה כולי עלמא לא פליגי דאוסי כי פליגי דאייסר. יש שתי סוגי חלב. יש חלב שעל הקשת החיצונית של הקיבה, ויש דאייסר איזה יותרת שנמצאת יותר בפנימי של הקיבה. מה הדין של כל אחד? שתי לישנס. לישנה ראשונה, שהיא למקשת על הקשת כולי עלמא לא פליגי דאסור כי פליגי דאייסר. מה זה נקרא? החלב דאייסר האם הוא מותר או אסור? איקא דאמרי לא, דאייסר כולי עלמא לא פליגי דשורי כי פליגי דאקושטה דאלקשטה זה מחלוקס. כי דאמר רב אביה אומר רבי עמי מקמצים. מה זה מקמצים? מה זה מקמצים? אומר רש"י, אתה לוקח רק קצת מלמעלה וכל השאר מותר לאכול. וכן אומר רבי ינאי משום זוקן אחד מקמצים. אומר רב אביה הרב רוצה תשובה, כן? כולם אני רוצה. גם את תכונה, הרב רוצה גם את תכונה? כולם. בוא יושב, בוא. אומר רב אביה. הרב תקרא לו לפה, תכונה. הרב רוצה שיושב פה. תביא לו גמרא. אומר רב אביה. בוא יושב פה, בוא. רב אביה. אומר רב אביה אבה קוימנה קמי דרב עמי. כן? אבה, שכוח. אבה קוימנה קמי דרב עמי, קמצה. היו קומצים, הם לוקחים את הקטע העליון, זורקים אותו, וכל השאר הם משתמשים. והבו לי, ואוכל. עשימו סיפור. אכל את החלב. כן? שמי דרבי חנינא, המשבק של רבי חנינא, הווה קוי קמי דרבי חנינא. היה נמצא לפני הרבי. אמר לו, קמוץ, הב לי דאיכול. תקמוץ מלמעלה, זרוק אותו, כתשר, תביא לי לאכול. חזי דאה וקובל חסם, הוא לא רצה. אמר לי, בבלוית, מה אתה מבבל? נהגתם שם איסור בדבר. אז לנחן עמי, גום שדי את הכל, זרוק את הכל, כי אתם נוגעים בזה איסור, אז אסור לכם. תניא, רבי שמעון וגמליאל אומר, בני מאיים שנקבו ולאיכה סותם תן כשרה. בני מאיים שיש נקב והלאיכה סותמת את זה, מה הדין? כשר. מהי לך? אומר רב כהנא שירקא דמעיא. כן? כמו רוטב כזה שיוצא מהמעיים כדי לסתום את הדברים. כן? הרי אדם שיש לו פצע, אז מה קורה? אחרי שהאדם הלך והכל נהיה כזה רוטב כזה שנמצא על הפצע עד שהוא מתקשה ואז הוא נהיה גליד ואז זה מתרפא וכו' וכו'. ככה השם ברא כדי לשמור על שלא ייכנסו חיידקים לתוך הגוף. אז הגוף מפריש כזה, דבר כזה, רוטב כזה, שקוף, שהוא נמצא על הפצע והוא מגליד את הפצע וגורם לזה שיישאר נקי ומחוטא. אז גם אותו דבר במעיים.
אם יש חור, אז יש הפרשת לך, שהיא שורקה דמאיה, דנפיק אגב דוחקה. גמירי חבריו דרבי אבא, מרבי אבא, למדו מרבי אבא שמה אומנו רבי זיירה, ואמרי לה חבריו דרבי זיירה מרבי זיירה, אומנו רבי אבא. ברי דרבי חיה ברבי, אחי אומר רבי יוחנן, הלוכה, שימו לב, הלוכה כרבי שמעון גמליאל בטרייפו, והלוכה כרבי שמעון באובל. מה זה טרייפו, מה זה אובל? הלוכה כרבי שמעון גמליאל בטרייפו, הדעה אמורה, שמה אמר? שאם יש נקב ולכנס אותם טען, כשאירו. כי רבי שמעון באובל מהי? דתנן. כל 3 ימים הראשונים של האבלות, יש להם אח שגר במרחק. אם הוא בא ממקום קרוב, מקום קרוב זה מהלך יום אחד, של הליכה, של נסיעה, מונה עמהם, דהיינו, יש להם אח, שפתאום הוא נחת, הוא לא ידע מזה, והוא נחת לאבלות, והם כבר באמצע. אז הוא מצטרף איתם, הוא לא צריך לספור עוד 7 מההתחלה, אלא הוא הולך עם הבייס. היום זה בעצם בכל העולם. לא, יום אחד צריך, או מנהל. מה זה יום אחד? היום בכל העולם הולכים היום. טוב, קרוב מונה עמהם ממקום רחוק, מונה לעצמו. אבל אם מגיע ממקום רחוק, של 3 ימים מרחק, אז מונה לעצמו. מכאן ואילך, אפילו בא ממקום קרוב, מונה לעצמו. אפילו מגיע ממקום קרוב, בעדי? זה דבר שהוא לא ידע אבל שהוא נפגע. תראה, אומר רש"י בשורה השנייה הרחבה, תראו את הרש"י, במקום קרוב, בתוך מהלך יום אחד, וראוי הוא לדעת בו ביום. אף על פי שלא ידע, חל אבלות עליו. היום עושים הרבה דברים, הרבה פעמים... היום אתה יודע, היום יודעים הכל, בכל מקום, תמיד אונליין. אבל פעם לא היה אפשרו לדעת. אבל במרחק של יום, ענאי סובר. לא, אבל יש כזה היום גם, שיש איזה דוד זקן, אז מספרים לו את זה ביום האחרון, הוא יצטרך לשבת רק עם אחד. נכון. אז למה? כי זה מקום קרוב, הוא יכל לדעת. כן, אחד גר, אמרו שסיפרו את זה, עשו את זה הרבה פעמים. עשו את זה לרב אליושי ולבת שלו, אשתו של רב חיים קניסקי נראה לי, היא נפטרה בחול המועד, ולא רצו לגלות לרב אליושי, והיה כבר זקן, לא בריא, לא רצו לצייר אותו. מה זוכר, הם בכלל לא אמרו לו, שאמרו לו את זה רק ביום האחרון? זה משהו חי. חיים. הוא היה חי, כן. חיים נפטר. רב חיים או שזה היה על אשתו? אשתו, זהו, אשתו, הבת שלו. אז זכור לי שזה, הודיעו לו, או לא הודיעו לו מאוחר, כדי שלא יישב את כל הימים ויסבול. משהו כזה. קיצור, אין לכם נמי, זה לא בעיה, כן? למה? בגלל שזה קרוב. כן, מקום קרוב, הוא היה, מה נראה מה אוכל למייסה, אבל זה שיטה של רב שמעון, בוא נראה. אני חושב שנפטרה בחג, גם ככה לא יושבים בחג. לא, יושבים 7 אחר כך. כן, אז במקום להגיד לו עכשיו, סתם מצטער כמה ימים. גם אחר כך לא אמרו לו, עד הסוף, שלא יישב זה. אז בואו נראה, ובלבד שיבוא בתוך, אבל צריך שיבוא בתוך 3 ימים. ומונה אבלותו ביום הראשון. זה לפי שיטה אחת. לפי ההלכה היא שאפילו שהוא מגיע ביום השביעי גם טוב. אנחנו קראנו עכשיו, רק ג' ימים, אבל אחרי ג' ימים הוא בונה לעצמו. אבל ההלכה היא לא, גם ביום השביעי הוא מגיע, הוא מצטרף איתם. בואו נראה בפנים. דתנן, כל 3 הימים הראשונים בא ממקום קרוב מונה עמהם, מקום רחוק מונה לעצמו. מכאן ואילך אפילו בא ממקום קרוב מונה לעצמו. רבי שמעון אומר, אפילו ביום שביעי בא ממקום קרוב מונה עמהם. הוא צריך להגיע לשבת איתם או שמספיק שאמרו לו את זה בבני ברק והוא יושב בבני ברק? מספיק שיגידו לו את זה. אם הוא רוצה לשבת שם 7, שישב שם. אבל ברגע שהוא יודע מזה, הוא יכול... זה לא שבא עמהם, בעד שנייה שהוא יודע כאילו. כן. לא, אבל אם הוא רוצה לשבת איתם, אז כאילו הוא צריך להגיע עד אליהם. משהו אחר, כי הוא לא יושב עליהם. עומר, מן דהו... עכשיו הוא לא האמין לדבר הזה, עומר אני חייב לשמוע את זה מהפה של מי שבעל הממרת. אמר, מן דהו איזקי ואיסק ואגמרו לשמייצי מפומי דמורו. אני מאוד רוצה ללכת לשמוע את זה, באמת שככה הלוכה באמת. כי סוליק אשכחי לרבי אבא ברי דרבי חיה ברבא, שהוא הגיע לשם, הוא פגש אותו. אמר לו, עומר אמר הלוכה כרב שמעון גמליאל בטרייפס? אמר לו, מה פתאום? אין הלוכה אמרי. לא כמו ששמעת. שמעתי שההלכה לא ככה. בדיוק הפוך. אין הלוכה אמרי. טוב, זה אמרנו בטרייפס. בואו נמשיך הלאה. כרבי שמעון באופן מאי, מה הלוכה? אומר לי פלוקס ענינו, מחלוקס, האם אין לך כמוהו או לא. דאיתמר, רב חיסדא אומר הלוכה,
כרבי שמעון באובל, וכן אומר רבי יוחנן, הלוכה כרבי שמעון, וכן אומר רב נחמן הלוכה, ורב נחמן אומר אין הלוכה. ומה הלוכה למעשה? ואין הלוכה כרבי שמעון בגמליאל בתרייפס, והלוכה כן כמו רבי שמעון באובל. למה? מה זה האפליות האלה? כי באובל הולכים תמיד אחרי המייקל. הנה, דאמר שמואל, הלוכה כדברי המייקל באובל. ולכן באבלות מקילים, שאפילו ביום השביעי הוא הגיע, הוא סופר איתם ביחד, ולא צריך לספור מההתחלה. אבל בטרייפס, אין הרי רב שמעון גמליאל. ולכן מה הדין? זה טרף. אז זה יעשו יפה מאוד. טוב. אומר רב שימי בר חייא מקיפים במעיים. מה זה מקיפים? אדם שוחט בהמה רואה חור במעיים. עכשיו הוא לא יודע האם החור הזה קרה עכשיו השנייה, או קרה מתי ימי, או קרה לפני השחיטה, ואיזה טרייפה. מה עושים? אומר אין בעיה, לוקח מחט, עושה חור בדיוק אותו דבר ליד, ורואה איך זה מגיב. אם הוא נראה אותו דבר, זה מה שאתם קראו אחרי השחיטה. אבל אם הוא נראה שונה ממנו, סימן שהראשון היה עוד לפני, וזה טרייפה. מקיפים או לא מקיפים? עושים את זה או לא? מקיפים בבני מעיים, אפשר לעשות את זה. סיפור. ענהו בני מעיים, דעתו לקמי דמי, דרובה. ועכשיו לא ידעו מה עושים, היה חור, ולא ידעו האם החור היה לפני או אחרי. עקפינו, עשו חור ליד, ודימו את זה אחד לשני. דמה או לא דמה? לא דמה. לא, ולא ידמו. מה אמור להיות עכשיו? טרייפה. איי. עושר המשרשי עברי. הגיע הבן שלו רב משרשי, אמר חבר'ה תראו מה אני עושה, אוקוס פוקוס. ממשמש את המעיים ככה, הנה תראו, הנה הנקב נהיה, אותו דבר, אותו צורה. אמר לרבו ישראל, עד שזה הגיע לפה, אתה יודע כמה משמשו בזה? איך אומרים, האוכל שמגיע לך במסעדה או באולם, איפה שאתה אוכל, אתה יודע כמה ידיים נגעו בזה כבר? אלא מה, בסוף מרוויח את זה עם כפפות וכזה יפה כזה, אבל איך הוא עבר שם עד שזה הגיע אליך, אתה לא יודע. אז הוא אומר, הנה, תראה, כבר משמשו בזה, משמשו, הנה, תראה, אותו דבר. ואז הוא הציל את הבהמה. עובד הגמרא, ממשמשו וידמו, אמר לי, מנה לך, איפה אתה יודע את ההמצאה הזאת? אמר לי, כמה ידי ממשמשו בהו מקמא דלייסו לקמי דמר. כמה ידיים נוגעים בזה לפני שמגיע לכבודו? אומר לי, חכימי ברי בטרייפויס כרבי יוחנן. כמה חכם הבן שלי בטרייפויס כמו רבי יוחנן. ברוך השם. רבי יוחנן, כן? אומר לכם אורן. רבי יוחנן ורב אלעזר דאמרי תרוויו מקיפים בראיו. בראייה אפשר להקיף אחד לשני. מה זה? גם בראייה אפשר לעשות אותו דבר. לעשות חור ליד ולבדוק. אומר רוב לא יאמורון אלא באותה ערוגה. אבל מהערוגה לערוגה לא. לקחת ריאה אחרת לגמרי וממנה לעשות חור, אין לדמות חור של ריאה א' וריאה ב', אבל באותו ריאה עצמה, חור במקום אחר בריאה הזאת, זה כן אפשר לעשות. מה הלוכה למעשה ויחסה? אפילו מהערוגו לערוגו גם אפשר. למה? וגם מדקו לדקו, מגסו לגסו, אבל לא מגסו לדקו ולא מדקו מן הדקו, ולא מגדקו לגסו. בסדר. כן, אביי ורובה. דאמרו, אביי ורובה, כן? אביי ורובה דאמרי תרוויו מקיפים בקונה. נו, מה ראינו עד עכשיו? כמה מקיפים? ראינו בבני מעיים, ראינו בריאה, ועכשיו ראינו בקנה. לוקחים קנה, עושים חור גם, רואים אותו דבר, אותו מגיב אותו דבר. או אמר הפופל לא יאמורון אלא באויסו חוליה. הרי מלא חוליות. באותה חוליה אתה יכול לעשות, אבל לא מחוליה לחוליה. אבל מחוליה לחוליה לא. הלוכה? אפילו ויחס אפילו מחוליה לחוליה נמי. או מבר חוליה לבר חוליה גם אפשר. מה זה בר? אחד מקביל לשני, 3 כאילו, עד 3. מבר חוליה לבר חוליה. אבל לא מחוליה לבר חוליה. מה שיוצא מהחוליה. חוליה זה למטה, לא, אמרנו, חוליה למעלה היא קשה ולמטה יש בשר. חוט של בשר מחבר אותה למטה. היא לא עגול מה. אז לכן, מלמעלה ללמעלה אתה יכול להקיף, אבל מאחור מלמעלה לחור ללמטה אתה לא יכול להקיף, כי המרכב שלו שונה שמה, אז הוא מגיב אחרת. הלאה. ולא מבר חוליה לבר חוליה. עומר זעירי. חלחולת, נעבור לחלחולת. מה זה חלחולת? זה חלחולת זה הקטע האחרון שלפני היציאה
של היציאות החוצה. ממש הקטע האחרון, ממש לפני היציאה. עומר זעירי, חלחולת שנקבע כשרה, הועיל ומה? וירחיים מעמידות אותה. הועיל והירחיים הן דבוקות אליה ממש, אז ממילא מה? מה הירחיים עושות? הן סוגרות את החור. אז אין בעיה. מעמידות אותה. וכמה? כמה פתוח החלחולת כדי שירחיים יהיו סוגרות אותה לגמרי, חצי, רוב, כמה? אומר רבי אלוהי, אומר רבי יוחנן, מקום הדבק ברובו. שלא במקום הדבק במשהו. מה זה מקום הדבק? שזה דבוק. איפה שנוגע ירחיים ברובו. לא במקום הדבק, אז כמה צריך? משהו כבר מטריף. אמרו רבונו קמא דרוב ומשמי דרב נחמן, אומר לאו מימינא לכולו, אמרתי לכם, אל תתלו ברב נחמן שטויות. לא תתלו בבוקי סריקי, קדים ריקים ברב נחמן. אחי אומר רב נחמן, מקום הדבק אפילו ניטל כולו. כאשר, למה? כי זה הירחיים סותמות אותו לגמרי. והוא נשתייר בו כדי תפיסה. כמה זה כדי תפיסה? אמר אביי, מימלו בתדה בתוירו. שתי, כמה? אצבעות. אצבע, רוחב אצבע בשור. טוב, עכשיו נעבור לקרס. קרס הפנימי וקרס החיצוני. המשנה אומרת שיש טרייפס. בואו נראה. קרס הפנימי. אומר רב יהודה אומר רב, העיד נתן בר שיילו. ריש טבחיה דציבורי, ראש הטבחים. לפני רבי משום רבי נתן. איזו היא קרס הפנימי? כמה זה קרס הפנימי? בואו נראה 7 פירושים. 8 פירושים. 8 פירושים מה זה קרס הפנימית. 1. תניא, סניה דיבי. סניה דיבי זה סוג של אחד, קוראים לזה מי העיוור. זה שם. מה זה פעם השם הזה? מעי העיוור. ככה קוראים לזה. אין לו פתח בשום כיוון. הוא נראה כמו איזה, קיצור, זה סוג של אחד המעיים שנמצאים למעלה שם. סניה דיבי. וכן אומר רבי יהושע בן קורחו, סניה דיבי. אפילו שופשטיין לא יודע מה להגיד מה זה סניה דיבי. טוב. המעי העיוור. מעי העיוור, ככה קוראים לזה. הוא מביא לך מעי העיוור? הוא מביא, יש תמונה של זה. קיצור, זה למעלה או למטה? למעלה, נכון? למטה? החולת, אני יודע מה. אז זה בסוף שם. לא, למטה בבהמה, אבל זה יותר ליון. טוב. אומר רבי שמואל, אומר, פירוש שני, מה זה? הצטומחה דקרסה. רבי יסי אומר, רבי יוחנן, מקום צר יש בקרס ואיני יודע איזה הוא. הצטומחה דקרסה, רש"י אומר, אני לא יודע מה זה. אם הוא לא יודע, אז אנחנו... לא, הצטומחה דקרסה, רש"י אומר, אני לא יודע. והשלישי, מקום צר יש בקרס, הגמרא אומרת, איני יודע איזה הוא. אומר רב נחמן בר יצחוק, נפל קרסה בבירה, אנחנו לא יודעים, אז נפל קרסה בבירה, כמו נפל פיתה בבירה. נפל קרסה בבירה, קרס נפלה בבור, אנחנו לא יודעים איפה לפסול. אומר נראה מה הלכה למעשה, לכן פוסלים בהכל. אומר רב אוכי בר אבא, אומר רב אסי, מן המיצר קורוסיקו, כן? מן המיצר ולמטה. רבי יעקב בר נחמני אומר, שמואל, מוקוים שאין בו מילת, אין בו שערות. יש הרי כמו סמיכה כזאת, כמו סמלה, בעל הקרס. חלקים מהקרס שלהם כזה, כמו סמלה כזה. אבל שמה אין. רבי אבינה אמר, גניבו משמי דרב טפח. איזה טפח? האחרון בוושת. טפח בוושת סמוך לקרס. זוהי קרס הפנימית. אמרי בארץ ישראל אמרו, משמי דרב יויסי בר חנינא, פירוש שביעי, כל הקרס, כולו, זוהי קרס הפנימית. ואיזו קרס החיצונה? בשר החופת, רוב הקרס. רבי בר אבונה אומר, מפרעתה. מפרעתה זה גם הכל למטה שם, איפה שפורעים פותחים את הבטן של הבהמה. מה היא מפרעתה? מה שאלת? אומר רב אביה, איכא דפרי טבחי בנהרדו, איכא דטבחי טבחי. איפה שהם פותחים את זה. בנהרדו עבדו כרבה בר אבונה. מה עשו? שרואה את רוב הקרס, כן? אומר לי רב אשי להמי מה כל הנשמע יצא מי, מה הם כולם? מה אתה לא עושה את כולם? אומר לי כולו שייכון בדרבה בר אבונה ודרב אסי. אומר רבי יוחנן מי? אמר לו כולם שייכים באותו קטע שאני עושה בקרס. אבל רק רבי בר אבונה ורבי אסי, אומר רבי יוחנן, הם לא כלולים בתוך המקום הזה. מה עושים איתם? אומר לי, כבר פירשו רבודה ברבה
ודרב אבינה, ודבני מערוב ומאי, הוא אמר לה, נבדה פליגה. מחלוקס. בקיצור, מחלוקס איפה חותכים, מה פוסל בכרס, וכל הפירושים האלה. רב יהודה אומר בגדולו. עכשיו נחזור לקרס הגדולה, רבותיי. קרס הגדולה, כן? מה ראינו שם בקרס הגדולה? שאם זה, כן? אם בקרס הגדולה, סגור? בקרס הגדולה, מה? מה ראינו בקרס הגדולה? שאם זה ברובו, אם זה קרס גדולה, טפח. אם זה קטנה, ברובו. כן? אומר רבי בנימין בר יפה, אומר רבי אלעזר, לא גדולו ממש ולא קטנו ממש. אלא כל שנקרא בטפח ולא יעברו בו, הטפח הוא לא רוב הקרס, זוהי ששנינו בגדולו טפח. אבל אם זה רוב ולא טפח, זוהי ששנינו בקטנו ברובו. מה הדין רובו ולא יעבד טפח? מה אמרנו? שזה רוב וזה טרייפה, פשיטה, ברור אם זה רוב ולא טפח, אבל זה רוב בכיחולה בכל הש"ס. לא צריך הדעה וטפח במשהו. עוד טיפה זה היה טפח. אולי בקרי הגן נצריך טפח. מה עוד תאים דמיקרא דווקא טפח כי זה עוד טיפה? כן? ואם לא עשית את זה לא טרייפה, כמו משמע לא, שגם זה רובו זה טרייפה. אומר גניבה, אומר רבי יאסי, נקדרו כסלו טרייפו. אם יהיה חור כמו בגודל של סלע, טרייפו. איך אני יודע שזה מטריף? כי אם תמתח את הסלע בעגול, תעשה אותו פס ישר, אם תמתח אותו, תעמוד על הטפח, וטפח זה מטריף. אומר רבי חייא בר אבא לידידים מפרשן ימיני דגניבו, המברה על הנהר, הייתי על הנהר בדיוק של נהר דואל, בסלע קשיירו. יתר מבסלע טרייפו. וכמה יתר מבסלע? אומר רבי יוסף, כגון דאיילון תלת קשייתה בציפה, ברדורקה, או שמכניסים 3 גרעינים של תמרים עם הבשר שנתפס עליהם על הפרי, כן, כמו בפרסק או דברים כאלה שנתפס, הפרי עדיין דבוק עליו, גם כשאתה גומר אותו, עדיין דבוק עליו קצת, או בזה בדורקה, או בלא ציפה, בלי הציפוי, נקי בריב. עכשיו נעבור לתוך הקרסים, יש אמסס ובייס הקויסויס, כמה סוגי קרס יש לבהמה. אז בואו נראה מה פוסל שם. תונו רבונו, מחט שנמצאת בעובי בית הכוסות. מה הדין? מצד אחד כשרה, משני צדדים, טרפה. נמצא עליה קור דם, בידוע שלפני שחיטה. לא נמצא עליה קור דם, בידוע שמה? שלאחר שחיטה. מה היה בדיוק? הוא עכשיו לקח קרס, כן? והוא רואה ככה, בית הכוסות. אם הוא רואה טיפת דם, הוא מבין שהיה פה חור. יש פה חור. הוא מוצא מחט שם. עכשיו, אם הוא לא מוצא, אם הוא רוצה, בשביל שיפסוד צריך שיהיה חור לגמרי. כאילו, יש בה 2 קרומים כאלה, אחד על השני. כדי שיהיה טרייפה צריך שיהיה נקה ו2 הקרומים. עכשיו, אם אתה רואה דם, סימן שזה ניכר, מסתם חלק, אבל זה כבר היה פה טרייפה. היה פה חור כבר, כן? אבל אם לא, אז תלוי. אם רק חור קטנצ'יק מצד אחד, זה קשה. אם 2 צדדים, אז זה טרף. אם מצד דם, אתה יודע שזה נטרף, כי זה היה בשני הצדדים. כן? הלאה. אם אין קור דם, סימן שזה קרה אחרי השחיטה, כי אין דם. אז בואו נראה, זה קשה. הגליד, היא גליד פי המכה, בידוע ש3 ימים, קודם השחיטה. למה? כי גלד תמיד קורה, לוקח לו 3 ימים עד שהוא מגליד. קראת במשנה. אז מילא, אם אתה רואה כבר גלד, סימן שזה כבר הרבה זמן שם. אז זה כבר קרה לפני השחיטה. לא הגליד, פי המכה, המוציא מחברו, עליו הראיה. כל זה נפקים לגבי מקח או ממכר. אדם שחט בהמה, הוא רואה מקח טעות. כן? מקח טעות. יש כזה דבר מתון. אני שוחט בהמה, אני רואה שיש פה גליד. סימן שכבר היה פה נקב כבר לפני 4 ימים. המוכר... וקניתי את זה היום. המוכר ידע מזה? לא קשור. אני קונה בהמה לשחיטה, אני אומר, שמע, אני רוצה שחיטה עכשיו. שוחט, אתה רואה פה טרייפה, מה השאלה? אתה לא על זה קנית. כן? הלאה. מה... אז רגע, מה הרב, בכל מקום שאם זה יהיה טרייפה, אז הוא יכול להגיע להחזיר את זה לבית? אם הוא קנה את זה בשביל לשחוט, כן. אמר לו, רוצה שחיטה, אבל אין בעיה, זה קשר, הכל טוב. מאיפה הוא יכול? איפה המוכר יכול לדעת ש... אבל יש, היום, הנה, הם עשו... גם היום, שוחטים, אתה יודע שיש אחוזים מסוימים שהם חלק. יש כאלה שהם קשרים, יש כאלה שהם טרפות. זה היה הסכם, הוא עושה הסכם עם הערבים, אם זה טוב אני לוקח את זה, אם זה לא טוב... נו, מה אתה עושה הסכם? כל החמים והחלות שנשארו בשבת בחנויות? מה הם עושים עם זה? מי סופג את זה? המאפיות. מה נראה שאנחנו תספוג את זה? העיתונים גם כן אותו דבר, הרב, כל העיתונים
מחזירים למשווק. איזה עיתון? עיתונים, עיתון, כל העיתונים שיש בכל החנויות, מה הם יעשו עם זה יום אחרי שבת? נכון? מחזירים את זה. מזוקים על זה. מזדקים? כן. ככה זה כל עובד ככה. אם לא, אף אחד לא יקנה, אף אחד לא ייקח. אומר לגמרי ככה. דף אגב דלקה דף, מה השאלה? אז מה רואים? שם אפילו בלי דף זה טרף. למה אתה אצלנו, אתה אומר לי לגבי אצלנו מה? בית הכוסות, אתה אומר לי שמה? בית הכוסות גם אם אין דם, אצלנו ראינו לגבי מה? מרה שנמצאת בעובי בית הכוסות, רק אם יש דם. ושם לגבי גליד ופי המכה וכל זה לא. מה ההבדל? עומד הגמורה, הוסום ליקה מידי דמסרח. אוקיי, כימה דאיקה מחט, איקה קורט, אם יש על הדם, כן? אם מיסה דקודם שחיתהו, מסרחה וסורי. הרי המחט הייתה לפני זה. ואם היה דם, היית רואה דם על המחט. אם לא ראית דם על המחט, זה מה שלא היה, אז הגיע אחר כך. אומר לי רב ספרי לאביי, חזי מר היצומו מרבונו דהוסי ממערובה. הגיע איזה אדם תמיד חוכם מארץ ישראל לפה, לבובל, וקוראים לו, והוא אמר לי שקוראים לו רב אבירה. רב אבירה שמיני, כן? ואומר, מייסה הוא בא לפני רבי, כן? הוא בא מייסה לפני רבי, כן? הוא בא מייסה לפני רבי, מחט שנמצאת בעובי בית הכוסות, מצד אחד כשרה, מצד אחד טרפה. לא, מצד אחד בטרפה, הוא הטריף. בטרפה, מצד אחד היה חור והוא הטריף את זה. שולח לי, לא יעושה לגבי. אז היה פה סיפור מעניין, הרי הוא הטריף מצד אחד. אנחנו פסקנו שרק משתי צדדים טרפה. אז הוא אומר, תקרא לרב הזה בארץ ישראל, תקרא לו. הוא לא רצה לבוא. הוא יודע שקבל אמבוש. הוא אומר לו, אין בעיה, אומר רבי, אני אלך אליו. הוא הלך לבית שלו, הוא פוגש אותו בקומה שנייה. הוא אומר לו, אדוני, אתה יכול לרדת? הוא אומר, אני לא יורד. אתה לא יורד? אני אעלה אליך. אביי עלה לקומה שנייה, דבר איתו. ואז הוא אומר, תגיד לי, מה הסיפור? אז הוא אומר לו, תשמע, סיפור מסוים, אומר לו, אם זה ככה, פשיטה שתרף. מה, בשביל זה הגעתי עד לפה ועליתי 2 קומות. לא היה פה שום איזה חידוש. בוא נראה בפנים. לא עשה לגבי, הוא לא רצה לבוא. עוזה עלו לגבי, הוא הלך אליו. וקוי האיגרא, הוא היה עומד בלמעלה בקומה שנייה. אמר לו, הלו, תרד למטה, נהיה חוסמר, ונייסי. לא נחיסמר, לא רצה לבוא. סוליקו לגבי, עלה אליו. אמר לו, תגיד לי, מה קורה שם? מה הסיפור? למה התרפת את זה? אימא ליגוב דאוב דרך יאווה. אמר לו, תשמע, אני מפטיר כנסיות אני מעלה, מוריד, מחזיר את הבחורים, מוציא את הבחורים, מטפל בבחורים בישיבות. ואני עושה את זה ליד מי? לאילו מרבי הגדול. ועבר רבונה ציפורי, רבונה מציפורי הגיע, ורבי יויסי מדוי ממדע הגיע, יושבים לפניו, והקבילו, הייתי שם, בדיוק הגיע לפניו, לפני רבי מחט שנמצא בבית הכוסות. והיה מצד אחד, והפכה רבי ומצא עליה קורדם, והטריף. אמר לו, אם זה ככה, תודה רבה, לא באתי עד לפה בשביל לשמוע אותך בשביל זה. כתוב הפורה שאם מצאו דם אז זה טרף. אמר, אם אין שם מכה, קורדם מנין, לכן הוא הטריף. אמר לי, איי, תורח, תירי אלהות גברי. סתם טרחתי לבוא לפה, זה משנה פורשת, מתניתיני. כתוב במשנה שלנו, הם סלבס הקויסויס, שלי גבול החוץ, טרייפה. מה נתבק זה עובד? תביא את המשלקטורן, נראה כמה הלוחס, ואיזה ראשי.